בפסקה הראשונה, זה כמה אני אלחם לאורנן, כל רעיונותיי רק בה הם מרוכזים. התשובה. כלומר, כל מה שאני חושב, יומם ולילה, זה על המזה הזה של התשובה. וגם בפסקה השלישית, אני אומר, הנה אני נדחף מעצמותי הפנימית לדבר על דבר התשובה. אם ככה, אם בשביל הרפוק, התשובה היא תופסת את החלק, כל רעיונותיו רק מהמרוכזים, אנחנו מבינים שאם נלמד ספר עוד התשובה, נדע את כל הרעיונות של הרפוק. נכון? נכון. אז בשביל מה צריך ספרים אחרים, הם מפרטים. אבל היסוד הוא בספר הזה. למה כל רעיונותיו מרוכזים בתשובה? כי זאת השליחות שלו. דיברנו על זה יום שני שבא. דור וחכמיו. כל דור, ריבונו של עולם, לא מפקיר את עם ישראל, אלא שולח את השליחים שמתאימים לאותו דור. מה הבעיות שלנו בדור הזה? שתי בעיות. הלאומיות, התחייה, שיבת ישראל, עניין המדינה. הבעיה השנייה, הכפירה. זה שתי הבעיות, שאגב הן גם בעיות של כל המין האנושי. כל המין האנושי שוקע בכפירה נוראה, וכל המין האנושי שהקים מדינות מקרטע בהן. כל המדינות שונאות בעיות. משנים משטר מדי פעם, הקיצור. זה יותר טוב ממה שהיה פעם, רשע וכסף, אבל עדיין קשה. כמו שפעם אמר צ'רצ'יל, הדמוקרטיה זה המשטר הכי גרוע שיכול להיות, מלבד המשטרים האחרים שכבר ניסו. אומו. אבל אנחנו עכשיו לא מדברים על אומות העולם, כמה דברים על התשובה שלנו ועל הלאומיות שלנו. הוא אומר בסוף אורות התשובה, כאשר אנחנו נחזור בתשובה, זה יגרור את כל המיני פרק יוזן פסקה א', תשובת ישראל העליונה הוא תשובת העולם כולו שתבוא אחר. אל תחזיר בתשובה את כל המין האנושי, עזוב, תחזיר בתשובה את שאלה. מה זאת אומרת נחזיר בתשובה? כל דור צריך להחזיר בתשובה. כן. אבל כל דור יש לו יצר הרע אחר. כל דור יש לו סיטרה אחרה אחר. שכשמתגברים על הסיטרה אחרה הזה, מופיע סיטרה אחרה חדש. מה הוא לא יגמור בה? הוא יגמור. אבל יש לו עוד הרבה מאוד חיצים לראות להשפיע. החיצים נעשים במהלך הזמן יותר מורעלים, יותר מסובכים, יותר מורעלים. ולכן הוא אומר בהקדמה
הקדמה. ניגרת שין עין חית, שמודפסת בהוצאה עצובה הזו. פנה לקנות את ההוצאה עצובה. כי היא מנוקדת, כי יש למטה מקורות, כי יש בהתחלה מוספות, כי יש בסוף מוספות. בסדר. אם יבוא עליו לחדש דברים עליונים בעסקי התשובה בזמן הזה, ולדברת קץ למגול לעבור הישוע זרוכה לא יביד, ואומר, אין שום דבר למיטתה של תורה. הוא רוצה לחדש דברים עליונים בתשובה. אפשר גם לחדש דברים לא עליונים. זה גם טוב. הכל טוב. כל פירור של תשובה זה טוב. אחד יחדש, יש לו טלפון כזה, וכל 10 דקות הטלפון מצלצל ומאור, תעשה תשובה. רעיון מבריק. יש כאלה, אפשר לסדר כל 10 דקות, תעשה תשובה. אבל זה לא חידוש של יום. אם כי יהיה חידוש. והאדם הזה, האדם הגדול הזה, הענק הזה, שרוצה לחדש דברים עליונים, פסקי התשובה, בזמן הזה, הרי הדברים בזמן הזה, בזמנים הקודמים, יש ספרי תשובה, כל הבדפים מלאים. ואור בדברת קץ המגולה, ואור הישוע הזרוחה, הוא לא שם לב שעכשיו זה גאולה, לא יכול להכווה שום דבר למיטתה של תורת. קודם נסביר פשוט את הביטוי. למיטתה של תורת. זה כאילו, אתה אומר מה? למיטתה של תורת. או, לא מה? לתורת הלכת. זה ביטוי בגמרא. סנהדרין. כל דיין שדן דין אמת למיטתה. זה כבר בגמרא. אומרים התוספות, לאפוקי דין מרומה. מה זה דין מרומה? אני דיין, יש לי דין. הם מרמים. גם אני חכם, אבל אני יותר חכם ממני. אני לא מצליח להוכיח שהם שקרנים. לא מצליח. עכשיו אני אבוא. התורה אמרה, אל תשני מדין יקום דבר. אז אני אפסוק ממה שהם אומרים, אני יוצא את הנכון. זה הבעיה שלהם, הכל הר תלוי על סבר. לא, בכל זאת זה לא ישר. אז אני לא אדון. מה זה לא תדון, אתה חייב לדון? אז מה אני עושה? אני אומר, סליחה. תלכו לבדין אחר. בתקווה שבדין האחר יותר חכם ממני. וכמובן, אני נותן פתק לנתבע שלו בצדק, תן לו הדיינים, לכבוד הגאונים הדיינים, זה דין מרומה. כלומר, מה זה דין מרומה? זה פסק דין אמת על מציאות לא אמת. הגר"א מסביר בפירושו את שיר השירים, שפסק הלכה מורכב משתיים. הכרת התורה, והכרת המציאות. אם אתה לא מכיר את התורה, זה לא הלכה. אבל גם אם אתה לא מכיר את המציאות, יש כזה סיפור. היה רב, למד, תורה עם חתנו. היה נכנס מישהו עם שאלה, טוב, מפסיק, עונה, ממשיך. גם מזה חתנו היה שמח מאוד, והוא לא מת. טוב, הרב הלך, נשאר החתן, פתאום הגיע אישה עם איזה בשר, הרב, זה קשר, זה לא... אמר, רגע, רגע, אני החתן, אני לא הרב. הוא יבוא עוד חצי שעה, לא, ילדים בוכים, אצלי בבית, אני אין לי, וחצה לה. תסתכל בשולחן ערוך,
הוציא הלכה, זרק אותה להלכה אחרת, הוציא יסוד, הקשתי רץ, פסק, בדיוק נכנס הרב הגדול. יותר טוב ככה, הנה באישה הזאת עם הכבד, לקחתי הלכה, זרקתי בהלכה השנייה, הוציאתי יסוד, הקשיתי, רצתי ופסקתי ככה, אמר הרב הגדול, הכל אמת, רק זה לא כבד, זה תחול. אז זה נופל. הדור, דור ודורשיו, דור, דור וחכמה. הדור הזה, יש לו סיבוכים שלא היו בדורות הקודמים. יש לו גם מעלות שלא היו בדורות הקודמים. יש לו מעלות, כן. איזה מעלות חוות הארץ? דניין הארץ. אתה לא מבין שזה מסירות נפש, בשיבת ציון, בקמת המדינה, בדרך לצבא, בהתיישבות, זה מסירות. עם הוא מסור מאוד מאוד. לא כולם, אני יודע לכולם. יש 700,000 יורדים. מכאן אתה למד, שקשה. אחרי פעמים יורדים. פעמים אני מדבר עם יורדים. הוא מסביר לי, פה זה גן עדן, פה זה גן עדן. זה לא נכון עליו. אבל ככה הוא מרגיש. אז אם יש 700,000 יורדים, סימן שאפשר לרדת, וסימן שמי שנשאר פה, הוא קשה. יש לו מילואים, יש סבא, יש זה, יש בלגן. זה גדלות של הדבר. מצד שני, הדור הזה הוא כופר. לא בגלל ארץ ישראל הוא כופר. גם בגלות כופרים. בגלות כופרים יותר מפה. כופרים כבר 200 שנה, 300 שנה, כופרים. איך קוראים לזה? תנועת ההשכלה, וכולו, רפורמים, כופרים. עכשיו, כשאני רוצה להחזיר מישהו בתשובה, אני צריך לבנות על הנקודה החזקה שלו. תראה, אתה בחור ישר וטוב. אתה יודע מה אתה מציק לאשתך? אם אני אומר, תראה, אתה נבלה, למה אתה מציק לאשתך? כן, אני נבלה. בסדר? לא, אתה אדם טוב. אתה עוזר לאנשים וזה וזה וזה. אז למה אתה כזה? אתה יכול לעשות שם, אתה תצא מזה. אני צריך למצוא את נקודת האור. אני סוד נקודת האור. אני מרחיב עוד ועוד ועוד. דיברנו על זה יום שני. על הפרדוקס הזה. שבדור הזה, הרב קוק השליחות שני דברים. דבר טוב, תחיית האומה בארצה. דבר רע, כפירה. אבל זה מסובך יחד, כי אותם אנשים שמקימים, חלק גדול מהם, הם כופרים. אז הם מורכבים האנשים האלה. הם אידיאליסטים, והם כופרים. אז אכן אני צריך למצוא נתיב, לקרב לאמונה, על יסוד הנתון החזק שבהם, הנקודה החזקה, ארץ ישראל. הלאומיות. על יסוד. מה זה מזכיר לי? שבט דן מאסף לכל המחנות. הלך אחורה, מישהו איבד משהו, לקח שקיות שרועות, וזה יחזיר. מישהו הלך לאיבוד, הולך לאט, הוא חולק, לא בית לו רגל, עזר. מישהו חתן, פלט אותו, אסף. איזה חסד, איזה חסד. אמר אחד, המפרשים שרפתי לי, אבל שבט, זה שבט עובד עבודה זרה. כאשר ירבעם בן נבט רצה לשים עגלים,
השבטים לא רצו. חוץ משבט דן. זוכרים? היה עגל בשבט דן. ופסל מיכה שעבר בים סוף עבוד הזרח. זה שבט דן. כלומר, שבט דן מסובך בעבוד הזרח. אז הקדוש ברוך הוא סידר. יש לו מצווה בין אדם לחברו. וזה מה שמציל אותו, שבט דן. כי אחרת הוא בעצמו ייפלט. אז התור הזה הוא מוכר. יש בו נקודה טובה, יש בו נקודה רעה, וצריך לבנות את הנקודה, תקן את הנקודה הרעה עד לסוד הנקודה הטובה. יש בזה צריך להכיר את הנקודה הטובה. אז יש רב אחד אמר, למה הרב קוק? הוא כותב, הוא מדבר, נציונליזם. כלומר, תחיית האומה, עם ישראל, כלל ישראל. למה הוא לא מדבר דתי? עונה לו רבנו הרב סעודה במאמר שלו באור הדברים. אם היה כותב דתי, זה היה מאוד טוב לדתיים. אבל הדתיים הם לא צריכים. ברור השם הם דתיים. וללאומיים זה לא ידבר. אז צריך לדבר בצורה שאנשים הלאומיים, שהם גם לאומיים, גם אידיאליסטים, להחזיר בשביל. תמיד טוענים. בזמן הרב קוק, אנשים היו אידיאליסטים. היום כבר לא. תשובה, למה אתה מלכלך את כלל ישראל? מניין לך הדבר הזה? כי קראתי סיפורים של גבורה. וקראת גם סיפורים של לכלוך? לא, ברוך השם. זה לא ככה, ידידי. עכשיו יותר אידיאליסטים מלפני 100 שנה. ותמיד למדו מאמר הדור, אידיאליסט. תמיד התלמידים שאלו, תמיד הרב צודה. יום אחד תלמיד אמר, הרב צודה אמר, יותר אידיאליסט, אמר, לא נכון. ככה אמר התלמיד, לא נכון. אמר לו הרב סעודה, תגיד, אתה היית אז חי או אני הייתי אז חי? ואיפה שניגע, היה יהודי, זקן, זקן, שערתי את השם. בין 90, 100, מהחלוצים הראשונים. הוא אומר, אני מכיר, הייתי שם, הייתי חלוץ וזה. עכשיו, יותר אלף. מלחמת השחרור. רוב היהודים לא הלכו לצבא. ישבו בתל אביב, שתו מיץ, ואלה שהלכו. היו מתוסכלים, אי אפשר לתאר. עכשיו כמעט כולם הלכו לצבא. והמוטיבציה עולה משנה לשנה. אמר הרב יחזקאל גרינפלד, אמר גיסו פסיכולוג חשוב בצה"ל, המוטיבציה עולה, נכון? הוא מודה, והשיבה, וכן, גם במילואים המוטיבציה עולה. אבל פי שאני מודה לאמת, כשהיו לי מילואים וביטלו לי את המילואים, לא בכיתי, כי אני אוהב יותר את אשתי מאשר הקצין. זה טיפוס מוזר, נכון? אבל גם במילואים יש מוטיבציה גדולה מאוד. מלחמות ישראל, זה המילואים ניקים ניצלו. גם הסדיר, גם המילואים ניקים. זה לא בכל המדינות ככה. אז אתה רואה, אידיאליסט. אז, אחר כך הוא מנמק. כי כל זמן מאיר בתכונתו. מה שהבאנו בשם הגרף, איגרת, אבן שלמה, פרק י' פסקתי מצאת השם, האמת ניתנת לאמת.
אם הרב, הספר הזה הוא ספר מרכזי של הרב, אז למה הם לא כתבו? למה הרב ציודה הספר? למה הוא כותב לרב חרלב באותה איגרת שינה הנחית שנמצאת פה, אבל זה לא כל האיגרת? קשתה עליי מאוד ההסברה. אני מתקשה להסביר. הרב קוק מתקשה להסביר. הרי הרב קוק לא כתב. כמו אנחנו מסכנים בבית ספר, טוב חיבור על הנושא הזה, מתייבש מול הניח. העת של הרב קוק רץ במהירות עצומה שאי אפשר לתאר. הנה פה. יש צילום של הכתב יד שלו. רץ, רץ, ממלא את דפים ומגבי דפים. בסגנון הזה. הוא לא מתקן. אמר ביאליק, אני כותב יותר יפה מהרב. טוב, רק זה לא נכון. אבל גבור. אבל אני, עד שאני כותב משהו, אני יושב ומתקן, יושב ומתקן, יושב ומתקן, הרב הוא יוצא לו. אז מה פירוש הוא התקשר? עברו שנים, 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 הוא התקשר. חי, לא זוכר כמה, 15 שנה, התחיל לכתוב אורות התשובה, הקדמה א' ב' ג', התקשר, יפסיק. בא רבי נוחת סיודה, אסף כל... מכל מיני מקומות על התשובה, לא כל מה שהרב קוק כתב על התשובה, חלק כתב מסוים, צידר, ארגן, הביא ספר. עם הרב קוק, זה מה שרציתי. והרב קוק היה בעצמו, כתוב, לומד ספרות התשובה. מה זאת אומרת? הוא לומד ספרות התשובה. הרי זה הוא כתב. הוא כתב, אבל רבין אמרת סיבה. הרב קוק היה לו רוח הקודש של כתיבה. והרבנו הרב סודה היה לו רוח הקודש של עריכה. הרמב"ם היה לו רוח הקודש של עריכה. שולחן ערוך. וגם הרב סודה. אגב, דיברנו על רוח הקודש, לא זוכר. אז מישהו שאל, הסברתי רוח הקודש, זה לא ככה אדם בבטלן פתאום יש לו רוח הקודש. רוח הקודש זה עמל עצום של תיקון מידות, של קדושה, של טהרה, של לימוד, של העמקה, ואז יש סייעתא דשמיא. אז הוא שאל, האם זה רוח הקודש של הרמח"ל או של הרב קוק? תשובה, יש סוגים שונים של רוח. הצד המשותף זה העמל, העמקה, הקדושה, הטהרה. אבל הסייעתא דשמיא, יש רוח הקודש שמתגלה לשכל, יש רוח הקודש שמתגלה ברגש, יש רוח הקודש שמתגלה ברצון, ויש גילוי אליהו פנים בפנים. הרב קוק היה לו גילוי מלאכים פנים בפנים. איך אתה יודע? הוא מתאר. פרקים, בורת הקודש כערך עליך. איך מלאכים מתגלים? הוא לא אמר מתגלים אליי, זה צונזר המילה אליי. איך מלאכים מתגלים? מתגלים, נשמות מתגלות, נשמת אברהם אבינו, נשמת יעקב אבינו, זה רוח הקודש, פנים בפנים. יש כמובן נבואה שהשם מדבר אליו. וגם נבואה אומר הרמב״ם, מלאכים מדברים אליו, מדרגות, כן. מה הגדרה של רוח הקודש? דיבור מהקדוש ברוך. נבואה, מדרגות. הרוח הקודש זה סייעתא דשמיא למאמץ האנושי.
אבל הנבואה זה מתנה שנופלת עליו. ויזכרו את המאמץ. אז יוצא שיכול להיות שני דברים. אני מתאמץ, מתאמץ, שובר את הראש, שובר את הראש. ואז הקדוש ברוך הוא עוזר. עוד, פלח, ברק ממרומים. ואז אני שובר את הראש, שובר את הראש. אז הם אומרים, זה ההבדל בין לדוד מזמור ומזמור לדוד. לדוד, פלח, נפל על דוד. אגב, מזמור, מתאמן. ומזמור, הוא אמר מזמור, ואז נפל לדוד. כלומר, לפעמים הוא היה ברוח הקודש, לפעמים בנבואה. יש נגיד תהילים י"ח, ארוך. הוא מופיע פעמיים, פעם בספר שמואל, פעם בתהילים. מה זה? בספר תהילים ברוח הקודש, ידוע, תורה, נביאים כתובים. נביאים זה נבואה, נביאים זה רוח הקודש, תהילים זה כתובים. בספר שמואל, בנבואה. אותו פרק קיבל פעם בנבואה, פעם ברוח הקודש. יהיה מעניין לראות הבדלים? כן, לא זוכר כמה יש. יותר מ-70 הבדלים. אז אולי נתחיל ללמוד את ההבדלים. נלמד תהילים בלי ההבדלים, ידע יותר טוב. אבל יש הבדלים. הבדל יש, הבדל מסוג. מפורסם. מגביל יגדול. בנבואה יגדול. בכוח הקודש מגדיל. לכן יום חול מגדיל, ובשבת מגדיל. כי זה יותר טוב. מה ההבדל? זה לא הנושא שלנו. אז הרב קוק היה לו גם רוח הקודש. מה זה רוח הקודש? דרך הרצון, דרך הדמיון. ושוב השם שיבה ציון, היינו כחולמים, אני חולם שישיבה ציון. לא, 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 אתה חולם, תחלום. לא, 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 לא. זה חלום אמת. דרך הרצון, ותחל רוח השם, לפעמו מדן ולשתעול. שמשון מתהלך, מדן לשתעול, דן לשתעול. ושובר את הראש. איך נציל את עם ישראל מהשלטון של הפלישתים? שובר את הראש, שובר את הראש. עולה, עולה, עולה. ובסוף מבריק. וזה התוכנית של שמשון. תוכנית מורכבת, לא צפויה לפלישתים. והוא החל להושיע את ישראל. הוא הראשון שהציל אותנו מהפלישתים. לבד, לבד. שמשון. זאת הייתה הברקה, וזה דרך הרצון העצום שלו, בשביל הרצון הזה. נכנס לדברים, לגובריות, לא כל כך. עיין ספרי הקטן, שמשון הגיבור התאום. זה ספר בשביל ילדים, אבל מי שלא הספיק לקרוא של ילד יכול לעשות. יש דרך הרצון, יש דרך הרגש. הרבה תהילים, זה רגש עצום. הרגש הטהור האלוקי של עם ישראל הוטבע בספר תהילים בשביל כל הדור. אם כן, שכחנו שהיינו באמצע שלנו. למה הרב קוק התקשה? הוא בעצמו אומר, קשתה עליי ההסברה. עד איפה לניח רזיתו? המקור של הספר הזה זה רזי תורה. של כל ספר הרב קוק זה רזי תורה. מה זה רזי תורה? הזוהר האריזה. אפשר לבדוק מקורות מסוף ספר הרב קוק.
מה זה להנמיך? צריך להסביר על זה תורה במילים מובנות. אי אפשר לדבר במילים של רזי תורה, שאף אחד לא מבין כלום. במקרה הטוב לא מבין כלום. במקרה הרע, מבין עקום. אני לא יודע עד כמה לנמיך, עד כמה להסביר. מה מותר להסביר, מה אסור להסביר. אם אתה מסביר דברים יותר מדי מיליונים, אנשים יתבלבלו. אם אתה לא מסביר מספיק, אין לך האור, איפה הגבול? הוא אומר, איפה הגבול של המחסה הצליק? זה ביטוי גבוה. צריך לי. כופחי. ננצח במלחמה, יהיה לנו שלל. השלל יינתן למחסה הצליק. מי זה המחסה עתיק? אומרים חז"ל, מי שיודע סודות שגילה שכיסה עתיק יומין, הוא מגלה אותה. יש אומרים, לא, מי שיודע סודות שכיסה עתיק יומין, והוא מכסה אותה. אם עתיק יומין, הקדוש ברוך הוא כיסה, אז אתה צריך לחסות. אבל אם הקדוש ברוך הוא כיסה, אז זה כדי לגלות. הרי בשביל מה זה נמצא? אומרת הגמרא, אין מקום. זה סתרי תורה, זה טעמי תורה. טעמי תורה צריך לגלות, סתרי תורה סורי. עכשיו הכל ברור. חוץ מלדעת, מה זה סתרי תורה ומה זה טעמי תורה? סתרי תורה זה דברים שאנשים לא יבינו, לא יבינו. יצאו מבולבלים על כל הראש. ותלמיד תורה להסביר, אומר אני לא יודע איפה הגבול בין תלמיד תורה לסדרי תורה. אני לא יודע, אני מתלבט. זה אחריות עצומה. התלבט, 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 התרים כמה פרקים, שם הקדמה, מן הקדמה, והניח ידעת. רבי נאור סיני. ערך את הספר. זה מה שריבסתי. גאון בעריך. פרקים מסודרים, מדרגות מדרגות, פסקאות שלא מבלבלות, פסקאות שמשלימות תחת את השאלה. גאון עצום. ואולי לקח את כל הפסקות על תשובה, כנראה יש פי עשר. תלחץ על המחשב, תשובה. נמצא אותה. למה הוא לא לקח? יש חזרות. הוא לקח את הפסקות הכי ברורות, הכי מתומצתות, הכי פחות מסוכנות, הכי מהירות. אנחנו מתחילים להבין את הסיבוך הזה של הדור הזה, שהוא דור גדול והוא דור קטן, שהוא דור חוטא והוא דור צדיק. אפשר להתבלבל. לא, זה דור צדיק. אז גם אני אהיה חילוני. ציבור ממלכתי דתי, 40% נעשים חילונים. טוב, חילונים, אנשים טובים. אדם, מדינה, מדע, כלכלה, נעשים חילונים. ההורים נראה שמיים, נעשים חילונים. תסתבכו. יכול להיות להפך. שם נגד. נגד המדינה. למה? כי יש בונים הם כופרים. אבל מה המצווה השמה? מה זה קשור? ואם כופרים עושים חסד, אסור לנו לעשות חסד,
כן, זה כפירה. זה מצב מצוק. הוא מפלס את הדרך. הוא מוצא פתרון. כמובן. אז יש שאלה. אם הרב קוק זה הדרך, אז זה לי תשובה. נכון, נכון. 100%, 100%. אז הוא כבר מת. זה נרטב לפני 100 שנה, לא יודע כמה. אבל עוד לא חזרו, תפרש פעה. כמעט 100 שנה. אבל אתה רואה שעוד לא חזרו בתשובה. א', הוא אמר שזה יהיה מחר. אתה חושב שלהחזיר בתשובה אומה שלמה, זה לוקח טיפה זמן? לא באמת. אדם לחזור בתשובה לוקח לו שנים. שנים, עשרות שנים לפעמים. אומה זה יכול להיות מאות שנים. בגלל חטאינו גלינו מארצנו, הקדוש ברוך הוא שלח אותנו לגלות, והוא שקל שצריך 2,000 שנה כדי לחזור בתשובה. אני מקווה שהפעם לא צריך 2,000 שנה. אבל לא להיות נאיבי. מישהו אמר, כתב מאמר, היה גאון, הרב קוק, הוא חשב, הוא חשב, והנה אין תוצאות. אז רבינו הרב ציון בספר נתיבות ישראל חלק ב' עונה. לא נכון. הגאון חשב וזה לא הלך. כי הוא היה לבד. כי לא עזרו לו. כי הרבנים עמדו מנגד. התנגדו. או לא הבינו, או לא עזרו. הוא לא יכול לבד. מה אתה רוצה לבד? רמטכ"ל יכול לבד לנצח מצד חיילים? ארוך השם, התקדם. כשהוקמה ישיבת מרכז הרב, היו 20 תלמידים. 10 רווקים, 10 אברכים. אברכים מסכנים, בלי פרנסה בדיק. 10 רווקים מיואשים. מה יהיה איתם? הם יהיו כמו אברכים מיואשים. מאוד מסכים. כל האישים, היה משיבת מרכז. אבל הרב ציודה התעקש. הישיבה גדלה גדלה. לאט לאט. אבל גם אנשים. הרב ציודה הרב קוק. אנשים בישיבת מרכז הרב, חוץ מבודדים, לא הבינו מה הרב קוק. לא הבינו. תמידי חכמים וצדיקים וקדושים, לא הבינו מה הוא מדבר. אדם לא יכול בגיל מסוים לעשות סוויץ'. חוץ מבודדים, הרב חרלף, הנזיר, בסדר, בסדר. אחרי מלחמת השחרור, הגיע הגרעין הראשון מישיבת פרעה, הרב דרוקמן וכו', והם הבינו מה שהם אמרו. ולאט לאט זה גדל, ישיבת, בבניין הישן של ישיבת רחוב הרב קוק, בסוף נעשה צפוף. אמר הרב ציודה לבנות בניין חדש. המנהל היה נועז. 200 מקומות. אמר הרב ציודה, 800. יש 800, וזה מלא. אם הישיבה הזו עוד לא דוי לא דוי שם, אבל זה עוד. כשאני למדתי בישיבת מרכז הרב, בשנת תשעים, אני מלחמת שש שנים, תשעים כך, די. הרב ציודה נתן שור בבית, לא היה מניין. עשו מיין לרחוב, כמינך, של שבע. אני נתן שיעור יום שישי אחרי התפילה בספרייה, היו 3. אני אדם, הרב יעקב לבנון, לא יודע משהו.
לא הבינו מה הוא אומר. ואני הבנתי גם כן. אבל התעקשתי. רשמתי. רשמתי בלי להגיד, רשמתי. אחר כך, אבל... עכשיו יש שם. מפוצץ. אחר כך היה מפוצץ, אני ארצו שיצאו בבית, חדר סמור, חדר סמור, איזה רמקול וזה. זה כדי לענות לשאלה. למה הרב קוק לא הציל את כולם? לא, כי הזמן. וגם הוא צריך שיעזרו. הוא לא יכול לבד. כשהוא כמו ישיבת קרם ביבנה, ישיבת הסדר, ישיבת ציונית ראשונה, לא מצאו בכל ארץ ישראל ראש ישיבה. אז בא ראש ישיבה לא ציוני, חרדי, הרב גולדפיר, באמת, חכם גדול, צעיר. לא מצאו בכל הארץ אדם שיכול להיות ראש ישיבה ציוני. אתם מבינים איזה מצב? היום זה מפוצץ. בישיבה הזאת יש עשרה רמים, כל אחד יכול להיות ראש ישיבה. אז למה הוא לא ראש ישיבה? היא תפסת. היא תפסת. באתי לשתם. אבל לא אתה לא כל אחד. כל אחד יכול להיות ראש ישיבה. ואתם מכירים אותם. אבל אם הנביא... פעם שמים יש כנס של רבנים, מאות מאות רבנים, תלמידי חכמים, חלק מהם גאונים עצומים. אז אתה רואה שהרב קוק צדק. לאט לאט הרעיונות חולים. טוב, זה היה הקדמה. כן, אנחנו ספרים. אנא, להצטיין בספר כזה, זה הכי טוב. יש גם הוצאת כיס. כיס. לא צריך הוצאת גדולה. גם לי יש הוצאת כיס. צריך לעלות גרושי. אז... עד כאן, הקדמה. תודה רבה. נתחיל בספר עצמו. שלום.